כמה הייתי רוצה שתשלחי לי הודעה עכשיו, יושב פה בבית ומחכה, שום דבר לא קורה בכלל. למה זה צריך להיות כזה קשה? פשוט תגידי כן, אני לא קוסמק, אני לא רוצה שתמרחי אותי, מספיק עם המשחק הזה. מול נרות על חוף הים, שתינו בירה מכוסות מפלסטיק, לפני שעוד הספקתי לדבר קיבלת טלפון ממישהו אחר. החום לאט עלה לי אל הראש, הצד המרוקאי שוב פרץ לו, אז לקחתי את הכיסא ודפקתי לה בראש. סתם, לא, זה לא קרה, אני לא עד כדי כך משוגע, בסך הכל בי עשתה התחלה, אבל אמרתי נמשיך, זה לא נורא, כן. Alright now. אז המשכנו לדבר, אבל בעצם חיפשתי רגע שבו אוכל להתקרב ולנשק אותך בפה, נשיקה גדולה ומתוקה, לתת לך בוסה רטובה ולנשור לך את השפתיים עד שניפול מהרגליים. אבל כל זה לא קרה, במקום זה השתפנתי ונחנקתי כמו ילדה. עכשיו צריך לחזור להתחלה ולהבין שהטעות זה לא אתה. מה בסך הכל ביקשתי? אותך צועקת על מצע מפלסטיק, שלא נחלך את הסדינים, אולי טיפה את הפנים. עכשיו אני הולך לישון לבד עם קצת סבון ואיבר המין ביד, במקום לכתוב עוד שיר של אהבה אני מחליט לתקוף בחזרה. מודקה תקחי את זה אישית, הגלגל הרי מסתובב לו, וכשתבואי לחפש אותי אני כבר לא אהיה פה. אני אהיה בדרום אמריקה עם ג'וינט אחד ביד ובירה בשנייה, במקום להסתפק באחת מאלף אני אהיה כל יום עם מישהי אחרת.